Okay. צרחות. אגב, צרחות כשאני לא מרשה. כי אני כן מרשה לצרוח, לפעמים אני... אני והם עושים סשן צעקות. <laughs> מעניין. צרחות אימים בבית, אשתי יושבת עם הידיים על האוזניים, כפיר, תגמור <laughs> עם זה בבקשה. <laughs> כפיר, נו. אני נהיית חרשת מזה. מה המטרה אני... של הסשן? <laughs> שחרור? בטח, כיף להם. אוקיי. Okay. מה זה צרחות זה, זה חד עצר, ואני צחוק עם זה, אני, אני מתפקע מצחוק כשאני צורח. והם צורחים עליי, ואני עוד צועק עליהם, ועם פרצופים, אה! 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 ואחרי שהם עושים את זה, אתה רואה אותם יושבים על הספה כאילו כמו נרקומנים שלקחו מנה? <laughs> <אז> אבל כשאני אומר לא לצעוק, עכשיו לא צועקים? אז עכשיו לא צועקים. שים לב, זה שיזון, אבל מצד שני, כשיש חוק, אתה שובר אותו, זה בעיה, אני נותן לך עונש, וההורים יזד, יכולים להזדעזע מהדבר הזה. כי זה לא נעים, אבל מה שאתם לא, מה שהוא לא מבין אותו, הורה זה ש... אני לא עושה את זה מתוך שנאה, אני לא עושה את זה מתוך איזשהו, אני עושה את זה מתוך אחריות עצומה על הילד. אם הוא לא יבין שיש חוקים בעולם הזה, הוא יהיה חרדתי.